בקיצור, ניסיתי להתקדם בעבודה, אבל אצל הבוס שלי קיבלתי את אותה תשובה. שחר, אני מצטער, אבל העבודה הזו צריכה מישהו בשל יותר. תהיתי עם עצמי מה בשל יותר, מה אני גויבה? ואז נזכרתי בכל החוויות הטובות שהיו לי מהתואר הראשון. למה? אמרתי לעצמי, יאללה, אני הולך לעשות תואר שני. אני זוכר את היום הראשון ללימודים. בסילבוס. כמו שקראתם בסילבוס, אם ראיתם את הסילבוס, יצא לכם להסתכל בסילבוס? כן, אתה הסתכלת בסילבוס? בסילבוס היה רשום לבוא עם פנס, לא הבנתי למה. מצאנו את הכיתה, המרצה אמר שכדאי שנתחלק לקבוצות למידה. ואז הרגשתי כפה בגב. מה קורה שאחר יגב גבר? הסתובבתי, ראיתי את יואב. יואב היה הקמבץ שלי בגדוד. בחור לחוץ כזה, בא לי רע. מי אתה עושה את העבודה? אני איתי. איתך? אחרי 3 חודשים הגיע הזמן לפרזנטציה. עוד ניסיתי לסכם עם יואב שאני אדבר על המחקר שלנו. אני דמיינתי את זה ככה. בפועל, זה היה ככה. זהו, והגעתי למסקנה שהנוסחה הזאת היא הכי נכונה מכולם. ומה שחר עשה? הוא היה בביסנס של הילדים שלי. בקיצור, עשיתי תואר שני באוניברסיטת אריאל.